חנוכה שמח, נר שלישי של חנוכה. נס שנעשה בשמן. אתם יודעים? יש עוד נס שנעשה בשמן. גם פח קטן של שמן שהספיק הרבה יותר ממה שהוא היה צריך. לא בחנוכה, עוד הרבה לפני כן. אלישע הנביא, כך מסופר בספר מלכים, פוגש אלמנה של אחת מתלמידיו שנפטר. והיא באה אליו בצער ואומרת לו, אדוני, בבקשה, תעזור לי. מה קרה גברתי? אדוני, בבקשה, כבודו. אני לוויתי הלוואה, כיוון שאין לנו כסף, בגלל שבעלי תלמידך נפטר. ואין לי כסף להחזיר. והמלווה אומר שאני חייבת להחזיר לו כסף, ואם לא אחזיר לו, הוא ייקח את 2 בניי לעבדים. תעזור לי בבקשה. שואל אותה הנביא, מה יש לך בבית? היא אומרת לו, אין לי דבר בבית כי אם אסוך שמן, כלומר קטן עם שמן. אומר לה הנביא, תקשיבי טוב, תשאלי הרבה כלים מהשכנות שלך, כמה שיותר. תצקי שמן אל תוך הכלים. אבל כבוד הנביא, זה אסוך שמן אחד. אל תדאגי, תעשי מה שאני אומר לך, תראי כמה שיותר כלים, ובשמן הזה, בעזרת השם, אני אגיד לך מה לעשות. והיא עושה מה שהנביא אומר, מביאה כלים כמה שהיא יכולה מכל השכנות, ומתחילה ליצוק שמן אל הכלי הראשון. הכלי שיותר גדול מהכת של השמן שיש לה בבית, והכלי מתמלא, והשמן לא נגמר. והיא אומרת לאחד הבנים שלה, מהר, תביא עוד כלי. היא ממשיכה לצעוק, עוד כלי ועוד כלי. אז היא אומרת לאחד הבנים שלה, מהר, תביא עוד כלי. אומר לה הבן, זהו, נגמר, אין עוד כלים. ואז היא מעמידה את הפח, ונגמר השמן. כמה חבל שלא הבאנו עוד כלים. אין מה לעשות, אבל תראו כמה כלים נשארו לנו, עם המון שמן. נלך אל הנביא, נשאר מה לעשות. אומר לה הנביא, אלישע הנביא, אומר לה, תמכרי את השמן, תחזירי את ההלוואה ועוד יישאר לך כסף, תוכלי את ו2 בנייך לחיות בנותר. רק מוזר מאוד, שאלה אני רוצה לשאול על הסיפור הזה. אם הנביא רצה לעשות לה נס, למה הוא שאל אותה, מה יש לך בבית? שיעשה לה נס, שתמצא איזה אוצר מתחת לאצבע החצר שלה, שיעשה לה נס, שיהיה לה יותר כסף, למה הוא שאל אותה מה יש לה בבית? אם היא הייתה אומרת שיש לה בבית, מיץ תפוזים, אז זה היה נעשה לה נס במיץ תפוזים, מה זה משנה? התשובה היא שבורא עולם רוצה לעשות לנו ניסים. רק הוא רוצה שמשהו כבר יהיה קיים אצלנו, שאנחנו נתחיל בזה. שמשהו שכבר יש בנו, שאנחנו מתאמצים עליו, והשגנו אותו כבר, אפילו אם הוא קטן, בו הקדוש ברוך הוא ישלח לנו ברכה, וממנו יתחיל הנס. מה שזה אומר, שאם אנחנו מאמינים בניסים ומאמינים בסייעתא דשמיא, בעזרה מהשמיים שיכולה לבוא לנו, אנחנו צריכים גם כן להתחיל ולהתאמץ מעצמנו, מתוך אמונה שאם אנחנו נתחיל ונתאמץ לכל דבר שנרצה, כל דבר טוב שאנחנו רוצים להתחזק במצוות, במצווה מסוימת, להתחזק בקדושה, להתחזק בתפילה, להתחזק בתפילין, להתחזק בלשון הרע, או כל אחד למה שהוא רוצה להתחזק, שיתחיל קצת, שלא יחכה שהקדוש ברוך הוא יעשה אותו צדיק גדול. רוצה להצליח במשהו אחר בלימודים, רוצה עזרה בפרנסה, שיתחיל במשהו, מתוך אמונה שהוא יתחיל קצת, והקדוש ברוך הוא ישלח לו את העזרה משמיים, את הנס שיהיה לו, והקצת שהוא עושה יתברך. חנוכה שמח, שהקצת שיש לנו, השמן, האור שיש לנו קצת, יגדל ויגדל מתוך עזרה משמיים.
חנוכה שמח.